שלום לכם משפחת בצון, הנה הבלוג של משפחת בצון. זאתי הילדה, איך קוראים לה הבכורה? ואיך קוראים לך ילדה? אלה איך? לא שמעתי. ולך איך קוראים? יאלי. וואי, איך אתם לבושות יפה, לאיפה אתם הולכות? לחתונה של אפרת. לאירוסין של אפרת. את יכולה לעשות לנו סיבוב, להראות לנו את הסמלה? וואו, איך היא פורחת. עכשיו מאיה, את יכולה להראות לנו גם? כן. יאללה, אנחנו מחכים. למה היה לי בוכה? תעשי סיבוב. וואו. וואו. אתם מתרגשות? תעשי איזה ריקוד, תעשי איזה ריקוד, מאי, לכבוד האירוסין, כן. אני גם. יאלי, תעשי ריקוד. תעשי ריקוד. טוב, טוב, טוב.